ראיתי את זה, חיידקים הבינו את זה כבר, שהכוח של הקבוצה הוא זה, ואי אפשר שיותר כל בן אדם עם עצמו. דרך אגב, אצל החיידקים יש מחקר הפוך, שאומרים, תראו, בני אדם הבינו שזה אחרת. ככה יש את המחקרים שלהם. כן, כן, מה שאתה חושב, מה שאתה שומע. יש גם חיידקים שהם לבד. אני מחפש את ההיפוך בעצם, את למה אנחנו לא צריכים להתאחד, למה זה לא נכון, כעובדה שזה לא ככה. אוקיי, מה הוא אומר? לדוגמה, מה הוא אומר? צריכים רק קבוצה, אם נהיה אחד בשביל השני, אחר כמוך וכל אלה וכל אלה. אז? יש שם אחד בשביל השני, נתינה וכל הדעת הזאת. אז? אז יש שלום פנימי חיצוני, כל אחד. אז אתה כותב אחרת, בקיצור אין נימוק. אתה אומר, אוקיי, אני חושב שדווקא אם כל אחד ייפרד מעצמו ויתמקד בעצמו ויפסיק להתעסק באחרים, ויתמקד רק בלפתור את הבעיות של עצמו, רק אז תהיה אפשרות להגיע לשלום. תגיד את ההפך. אוקיי. לא? כן. מה כן? כן, זו תשובה, תשובת ערך. נכון, כל מה שהוא אומר, תגיד ההפך. סתם עניין אותי, מה בעצם עומד מאחורי זה שהוא מגייס אנשים באופן הזה? מה עומד מאחורי זה? מה יכול להיות שעומד מאחורי זה? מה יכול להיות? מה יכול להיות אותו דבר שעומד מאחורי זה? יכול להיות שהוא רוצה לעשות רע לאנשים. הוא יודע שמה שיעשה להם רע זה שהם יצפו שיאהבו אותם. אז הוא אומר, איך אני אעשה להם רע? הוא אומר, אני אגיד להם, אתם יודעים, בן אדם צריך שיאהבו אותו, וכולם צריכים לאהוב את כולם. אז הם התחילו לראות שלא אוהבים אותם, ואז יהיה להם רע. והנה, הוא השיג את המטרה שלו. איך הוא ידע שזה כמעט אנשים? איך הוא ידע? אנשים התחילו להתלהן יותר. אז עכשיו זה לא קורה. תבין מה אני אומר. נניח איזה, יש בן אדם שהגיע לאיזו תובנה עם עצמו, ואז הוא כותב את זה בניסוח רבים, אנחנו מפחדים להישען, אנחנו מפחדים להיכנס אל החושך, דברים כזה. כמו שהוא גילה את זה על עצמו, ואז הוא החליל את כולם, שאנחנו מפחדים. כלומר, הוא רוצה להעביר איזו תובנה שלו, כלומר, נגיד, אני גיליתי 1, 2, 3, אני מפחד מזה. ולמה אתה שואל את השאלה על בן אדם אחר? ומה אכפת לך מה הוא כתב? אני עושה אותו דבר, נכון? אז למה אתה שואל על מישהו אחר? הרי מה אתה אומר? אתה אומר, הוא במקום להגיד אני, הוא אומר אנחנו. ואתה במקום להגיד אני, אתה אומר מישהו. נכון. נו, מה ההבדל? זה לא אותו דבר. לא, אני לא טוען שהבנתי איזה משהו. אני כשאני... אתה אומר, למה הוא אומר אנחנו? שיגיד אני. אוקיי, ולמה אתה אומר מישהו כותב? מה אכפת לך? מה זה קשור אליך? אתה מדבר אליי עכשיו או אליו? אליך. אתה שואל מה אכפת לי שהוא כתב את זה? כן. מטריד אותי באיזה פעם. למה? כאילו... למה אתה מנסה להבין אותו שהוא אומר אנחנו? מה אכפת לך מה הוא מתכוון? קודם כל אני מזהה את המקום הזה בתוכי שעושה את זה. למה אתה שואל את השאלה על מישהו אחר? תשאל על עצמך. זה מה שאני שואל, באמת. אז גם הוא יגיד לך, אתה יודע, באמת, אני מתכוון אמר אני, רק רוצה לי אנחנו. אבל הוא לא יגיד את זה. הוא יגיד את זה, תשאל אותו. תגיד לו, למה אתה אומר אנחנו? אני לא הייתי אומר את זה. תשאל אותו, למה אתה אומר אנחנו? יש מישהו שלא מסכים איתך? אני אגיד לך לא, התכוונתי לומר שאני מתכוון ושאני לא דיברתי בשביל רבים סתם. זאת התשובה שאתה נותן לי עכשיו. לא, יגיד, יש לנו נטייה כמין אנושי, אפסים, אני הולך, אתה יודע, אני הולך, אתה יודע. אם אתה תחקור אותו מספיק, גם הוא יגיע למסקנה שזה... נכון, אבל זה כאילו יש לו איזה צורך באישור של אחרים כדי לחשוב ש... כי הוא לא בטוח עד הסוף. אולי הוא עושה מניפולציה לאנשים, אולי הוא מנסה לעשות עליהם מניפולציה. הוא מנסה לרמות אותם שזה מה שהם חושבים, למרות שהוא חושב שהם לא חושבים ככה. במקום להגיד לאנשים, תחשבו ככה, הוא אומר, אנחנו. תגיד לי, איזה שאלה זאת שאתה שואל אותי, מה הוא חושב שהוא אומר אנחנו? מה זה מה הוא חושב? יש כל כך הרבה אפשרויות, מה הוא חושב? יש משהו שיכול להיות שהוא לא חושב? השאלה היא לא... בוא נעשה את זה יותר מעניין, בוא נעשה את זה יותר מעניין. נגיד שמישהו כותב, אנחנו צריכים ככה וככה. האם יש דבר אחד שאתה אומר, תראה, זה הוא בטוח לא חושב? לא,
יש משהו אחד שאתה אומר, זהו בטוח לא, שאתה יכול להגיד, זהו בטוח לא חושב? יכול להיות שתוך כדי שהוא כותב את המשפט, הוא חושב את ההפך שלו. הכל יכול להיות. ברמת ההיגיון, הכל יכול להיות. לא אכפת לי מהמשפט. כשמישהו כותב משפט, הדבר היחיד שוודאי זה שהוא כתב את המשפט. חוץ מזה, מה הוא חשב באותו רגע? מיליון ואחד דברים יכול להיות שהוא חשב. יכול להיות שהוא גם לא חשב את זה, יכול להיות שבכלל קרא את זה באיזה ספר. בספר הוא היה כתוב עוד משפט שמצא חן בעיניו. נתן לדוגמה, נגיד הוא קרא ספר בקבלה. ובקבלה היה כתוב, נגיד, שהוא בן אדם טוב. אתן לך דוגמה. נגיד הוא קרא ספר בקבלה, בקבלה היה כתוב שאלוהים טוב. ובקבלה היה כתוב עוד משפט. עכשיו הוא אמר, עכשיו הוא רוצה לשכנע את עצמו שאלוהים טוב בשביל להתמודד עם איזה בעיה אחרת. אז מה הוא עושה? הוא אומר, בוא נעשה מניפולציה, בוא ניקח את המשפט שכתוב שם, נעתיק אותו, נפרסם אותו, ואז זה כאילו אם אנשים יעשו לי לייק, זה כאילו אומרים שהספר הזה חכם, ואם הוא חכם, אז זה שאומר שאלוהים הוא טוב, זה נכון, ואז אני יכול להתמודד עם בעיה אחרת. יכול להיות מלא דברים כאילו, למה בן אדם כותב דברים. יכול להיות שהוא אפילו לא יודע מה כתוב שם, הוא סתם עשה קופי פייסט, כי זה נראה לנו מילים יפות. יכול להיות שהוא בכלל חושב שהכוונה הפוכה, והוא לא שם לב מה הוא כתב, גם בכאלה מקרים יש. אבל למה זה מציק לי? כי הוא כאילו מגייס אותי, זה כאילו אומר לי, גם אתה כזה. עכשיו אנחנו מתחילים לדבר עליך. כאילו אומר אנחנו, אני לא כזה, אני כאילו, למה אתה אומר שאנחנו? תגיד אתה. אוקיי. אז מה מציק לך? אז מה אכפת לך? מה אתה אכפת לך מה שהוא אומר? אתה אומר למה הוא משתלט עליך, למה הוא מנסה לשתול לך מחשבות, נכון? נכון. ומה אכפת לך מה הוא אומר? מה אתה מנסה להגיד לו מה להגיד? כי כולם מאמינים לו. כולם מי זה כולם? מה אתה כולם? אתה עושה מניפולציה? אני רואה תגובות. תגיד לי, אתה מה מפריע לך? שכולם מאמינים לו או שהוא מנסה לעשות עליך מניפולציה? להשתלט לך על החיים שלך? שכולם מאמינים לו. אז מה אכפת לך שכולם מאמינים לו? אחרי זה אני צריך להתמודד מולם ולהסביר להם למה התובנה החדשה הזאת סתם נשתלה להם במוח בגלל המשפט הזה. וזה מפריע לך? זה מפריע לך? אתה כאילו אומר שמה שמציג לך, שהוא בעצם הורס את, כאילו גורם לסביבה שלך לריב איתך אחר כך. נכון. אוקיי. אז מה זה שונה מבן אדם שהולך ברחוב ויוצר שנאה וזה? איך אתה מתמודד במקרים כאלה? תוקף אותו. אבל הוא לא נכון, הוא כל מיני כאלה, נכון? נניח. אותו דבר תעשה. מה אתה אומר? מה אתה חושב? טוב, בעצם קיבלתי, הבנתי מה ש... מה הבנת? את הנקודה ש... כאילו, הבנתי מה מפריע לי בקטע הזה, שזה ה... בעצם זה שהוא מגייס אותם בעצם על איזה משהו, וש... איפה אני מקנה בו גם על זה, יש גם את הבימד הזה. אז תעשה, גם כמו, תעשה סטטוס בפייסבוק הפוך. תעשה סטטוס שאומר, רק שכל אחד יתעסק בעניינים של עצמו, להפסיק לדאוג לבעיות של אחים שלהם בעצמו, רק אז יהיה השלום בעולם. תעשה סטטוס הפוך. אנחנו חייבים להפסיק לדבר ברבים, או משהו כזה. לא, זה לצאת נגד כולם. תקשיב לשיטה, אתה תעשה את מה שהוא כתב, הפוך. תעשה את זה שישמע לך, ועשוף גם הרבה לייקים. משהו להגיד בנושא? כן. מה אכפת לך שהוא משכנע אותם? בוא ננסה להבין את זה. מה אכפת לי? שהוא משכנע אותם. שהוא משכנע אותם, מה אכפת לך? מה אכפת לי? כי כאילו אני רואה אותם צועדים לנגיד... אתה יודע... הולכים ליפול. אני יודע שיש... משהו שאני כבר אמרתי... אתה בכלל לא אכפת, אתה בכלל דואג להם. אתה רוצה לדעת למה הוא מדבר לשם רבים? כי הוא דואג לך. זה הסיבה שהוא מדבר לשם רבים, כי הוא דואג לך. זה אותו דבר. אותו דבר. כשאתה אומר, אני לא רוצה שהשכנים שלי יריבו איתי, זה בדיוק הסיבה שהוא כותב אנחנו. אומר, אני לא רוצה שהשכנים שלי יריבו איתי, לכן נכתוב אנחנו. מה אתה אומר? מעניין. אז מה אתה חושב? אז מההתחלה. עכשיו אתה נכנס לפייסבוק, אתה רואה מישהו כותב, אנחנו ככה וככה. זה מפריע לך? כן. למה? כי כולם הולכים אחריו, ו...
ומה זה מפריע לך שמולכים אחריו? ומפתחים איזה דת סביב הנושא הזה. ולמה זה מפריע לך? אז אתה רוצה שיפתחו דת סביב נושא אחר? כן. ומה זה משנה? מה אכפת לך? אני רוצה שהם יחשבו כמו שאני חושב, יותר. יותר קל שאתה עכשיו כמוהם? אבל... רגע, אתה רוצה שהם יחשבו כמוך? כן. אוקיי. ואם לא? ואם לא יחשבו כמוך, מה יקרה? זה עכשיו מהלך. אנחנו עושים את המהלך בשביל הדבר הבא. כי אם לא יחשבו כמוך, מה יקרה? לא יקרה איזה משהו. אז מה אכפת לך? יש עוד איזה תועלת אני רוצה שהם יחשבו כמוני. איזה תועלת, הכוונה איזה נזק לחסוך. זה אותו דבר, את מילה אחרת, אתה יודע, זה אותו דבר. אני לא רואה איזה נזק. אוקיי, אז מה התועלת שזה אני? שיהיה עולם יותר טוב. יפה, ואם לא יהיה את זה? אם לא יהיה עולם יותר טוב? לא, ואם לא ישתכנעו במה שאתה חושב? אז... יהיה עולם פחות טוב. או במילים אחרות יותר רע, פחות טוב ויותר רע, זאת אומרת. לי יהיה רע או לי יהיה טוב, זה... זאת אומרת שאם אתה לא תשכנע אותם לחשוב כמוך מה יקרה, ואז מה יקרה לך? אם יהיה רע? אתה תסבול. נכון. אתה רוצה לסבול? לא. אוקיי, מה האלטרנטיבה שלך? או להתעלם במה שהם חושבים. או לנסות לשכנע אותם. תשכנע אותם. אדרבה, אם מישהו כתב סטטוס בפייסבוק המילה אנחנו, אתה חושב שהוא מדרדר את החברה והופך אותה לעולם רע. מה שנשאר לך לעשות כדי לא לסבול זה, לשכנע אותם. לשכנע אותם. אתה חושב שהוא לא צודק מה שהוא אומר? האמת שאני... לא, אני כן חושב שהוא צודק. אז מה אתה רוצה? אוקיי, אתה חושב שהוא צודק, ובכל זאת עדיף לא לחשוב ככה. לא. אז מה אתה חושב? אני חושב שהוא צודק. ו? אתה חושב כמוהו? אתה חושב כמוהו? לא, אל תעבור נושא. אתה אמרת שמפריע לך שהם יחשבו כמוהו ואז העולם יהיה יותר רע, נכון? כן. אוקיי, אז תשכנע את האנשים, תגיד לאנשים, תדעו לכם שמי שיחשוב ככה זה יהפוך את העולם לרע. לא, אני מרגיש שקצת בא את הכיוון ועכשיו חזרתי אז במה שאמרתי עכשיו, כי אני כן מסכים עם מה שהוא אומר, רק אחרי העניין שהוא... למה, למה זה הפריע לך? למה? שהוא דיבר ב... לא, למה זה הפריע לך? למה? למה? רק תשימו לב משהו מסוים, שמישהו אומר זה מפריע לי, אני לא מתווכח איתו, זה לא צריך להפריע לך, או... אני לא שולל את המקום שלו, כשהוא אומר זה מפריע לי, אני לא אומר לו, מה פתאום זה מפריע לך, זה לא אמור להפריע לך, לא. רק למה? מפריע לך? כן, אתה מדוכא? כן, הכל, יפה, מקובל, הלאה, רק למה, תביא לי לנו את הנימוק. זה הכל, לא מתווכח בכלל, הכל נכון, תסביר לי למה. יכול לתת דוגמה ואולי נשאר בזה משם? כן, אתן לך דוגמה. נגיד שמישהו כותב סטטוס בפייסבוק ומילה אנחנו נגיד. זה מפריע לך. סתם, מעניין למה. זה הדוגמה. אתה דוגמה? כן, נתן לי עכשיו דוגמה. לא, אבל אם אני יכול לתת דוגמה, זה נשאר, אני לא יודע. אתה עכשיו נכנסת לפייסבוק? כן. ראית מישהו כתב את המילה אנחנו? אנחנו, מה הוא כתב? נגיד. אנחנו מפחדים להישען באמת, משהו כזה. להישען באמת? כן. אוקיי. למה, וזה מפריע לך שהוא קטן, אז הניסוח הזה מציק לך. כן. קצת. למה? תגיד, אני מפחדת להישען באמת. אוקיי, למה זה מציק? מה אכפת לך? מה כותבים שם? זה כאילו מניפולציה, זה כאילו נועד לעשות משהו שהיא כותבת אנחנו. למי? לקהל. אז זה מפריע לך אבל. שיהיה לי רע בסוף. איך? מה זה מפריע לי? כן, כן, מה זה מפריע לך? זה מה ששאלתי מלכתחילה, מה זה מפריע לך באמת? שזה מניפולציה מסוימת. אוקיי, אתה יודע שזה מניפולציה? אתה יודע שזה מניפולציה? אם אני יודע? כן. אתה יודע, עובדה שאתה מרוצה מניפולציה. לא, ככה אני חווה את זה. ואתה חושב שזה באמת מניפולציה? אני חושב, תחכה. אוקיי. אז אתה יודע שזה מניפולציה. אוקיי. אז מה הבעיה? זה כבר לא מניפולציה. שהיא עובדת. אה? אתה יודע שיש פה שקר, שזה מניפולציה? כן. אז זה לא מניפולציה, כי אתה יודע את זה. לא עליי, אבל זה מניפולציה לאחרים.
אתה חושב שזה מניפולציה על אחרים? אתה חושב שזה מניפולציה על אחרים? כן. מה מפריע לך שעושים מניפולציה על אחרים? זה כנראה מה שאמרתי קודם, כנראה אותו דבר. מה זה כנראה? עוד פעם מההתחלה. נכנסת לפייסבוק? כן. אנחנו מפחדים להישאם באמת. כן. זה מפריע לך? כן. למה? למה? כי אם הייתה מפחדת, אם הייתה מבינה את מה שהיא אמרה עכשיו, אז מה היא צריכה את האחרים בכלל? שאתה מבין שמפחדת להישאם ותישאם, מה היא צריכה שעכשיו אחרים גם יבינו את זה? באמת? אוקיי, ולמה זה מפריע לך? שזה נחווה לי כלא כנה, כמניפולטיבי, כ... אני גם חושב ככה, אבל לא הבנתי למה זה מפריע לך. בגלל ההשלכות של זה, ההשפעות של זה. איזה השלכות? שאנשים מעריצים את זה. מה זה מפריע לך? עוד לא הבנתי. מה זה מפריע לך? מה לך זה מפריע? עכשיו. לא יודע. מה? לא יודע. מה לא יודע? תגיד לי את הרזמן. לא יודע, אני חושב שזה לא אמור להפריע לך בכלל. מה זה מפריע לך? אתה רוצה שנשאל אותה מה היא חושבת? מה את חושבת? לא חושבת כרגע. אוקיי, סימן לחשוב להיום. כרגע. הלאה. כרגע. מה אתה חושב? לדעתי זה פשוט פחד לאבד את החופש. אז אם אתה מצייר איזושהי תמונה עד הסוף, אז יכול להיות מצב ש... למה לדעתך זה מפריע לו? לדעתי מפחד. לדעתי זה אגו. ששש, את אמרת שסיימת, אל תחכי, זה לא מדבר עכשיו. לדעתי, בגלל שהוא רואה איזושהי אפשרות שזה יכול להגיע אליו, ואז בעצם הוא יהפוך להיות חלק של מוח של מישהו אחר. מה אתה חושב? אתה מבין מה הוא אומר? לא, מה הוא אומר? הוא אומר שאתה בעצם מפחד שזה ישתלט עליך. מה ישתלט עליך? המחשבה הזאת. איזה מחשבה? של מה שכתוב שם. לא. אולי... למה לא, זה אולי כן. שהמחשבה שמה כתוב משתלט עליי? כן. שתרים לזה. לא מרגיש לי שזה זה. אולי... אני לא מפחד שזה ישתלט עליי. בוא נשמע את מה הוא אומר. אולי זה יש לך פחד שאיכשהו יפעילו עליך מניפולציה ולא תשים לב. איכשהו שעליך מפעילים מניפולציה ואתה... לא, זה לא זה, אני כאילו חושב שהייתי, אם אני הייתי אומר את זה, אז הייתי עושה את זה יותר מדויק. אתה מרגיש יותר טוב. באמת? כן. אוקיי, אבל למה זה מפריע לך מה שהם, היא כתבה? זה כאילו זיוף. אני שאלתי למה זה מפריע לך. אל תסביר לי שזה זיוף. זה זיוף? יפה. למה זה מפריע לך? כי אנשים קונים את הזיוף. רגע, רגע. למה זה מפריע לך? שזה זיוף, שאנשים קונים את הזיוף? כן. למה זה מפריע לך? מה את חושבת? אני מסכים איתך, דרך אגב. נו? שאולי הוא רוצה להיות המוקד, ואם הוא המוקד, זה מרגיש יותר טוב. מה אתה חושב על מה שהיא אומרת? שזה... יש מוצב. אני מכירה את זה פשוט מניסיון שלי. כן, תעצר את זה לראשון. שזה בעצם אותו דבר למה שאמרתי בצורה מוכרת. גם זה יותר. למה? לא, היא אומרת משהו אחר. לא, היא אומרת שהיא רוצה שיעריץ, שהוא רוצה שיעריצו אותו. נכון. אז יש את העניין שאתה מוקד, או שאתה מתבטא למישהו אחר. ויש את העניין שאתה נשלט, שזה ההפך של זה. כן, זה ההפך של מה שהיא רואה.
היא אמרה, בקטע שהוא השתלט על אחרים, אתה אמרת בקטע שהוא מפחד שישלטו עליו. ומה אתה חושב? אני מזדהה עם זה, עם זה שגם אני רוצה את העניין. אבל אני... אתה יכול לעשות את זה יותר טוב. זה קיים המקום הזה, אבל אני לא חושב שזה בדיוק השאלה שאני שאלתי, שניסיתי להביא יותר את למה כל כך מפריע לי שהיא מנסחת את זה באנחנו הזה. כי אם היא הייתה כותבת על עצמה את זה ככה, אני כאילו הייתי יותר מכבד את העניין. אז ניסיתי להבין ממוקד למה אנחנו הזה שהיא דיברה בלגייס אותם, זה כאילו... כי היא מכירה כאילו את כולם בסדר. משהו כזה, אני יודע. כמו שאני, נגיד, בלי איזה פחד, מה מפריע לך? מה מפריע לך שהיא כתבה אנחנו? מה מפריע לך? מה זה מפריע לך? בוא נשאל שאלה אחת קודם. בוא נשאל שאלה אחת יותר פנימית. למה בכלל מרק התחילה בכלל קראת את הסטטוס שהיא כתבה? שאנו, מנו, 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 בוא נלך אחד אחורה. אתה קודם כל מתעניין במה שהיא חושבת, ואחר כך מפריע לך מה היא חושבת. אתה עושה איקס למעלה, וזהו. מה הבעיה? אחר כך צריך להתבנן. לא משנה מי זה. איך מרק התחילה בכלל מפריע מצד הזמן לקרוא משהו שמישהו אחר כותב? מה אכפת לך מה אנשים אחרים כותבים? הרבה זמן. אבל זה מה שמעניין אותך מה אנשים אחרים כותבים? מה אכפת לך מהם כותבים? באמת שואל את זה? כן. כי זה קשור לסיבה שזה מפריע לך. זה קשור לסיבה שזה מפריע לך. מה, אתה שואל למה מעניין אותי מה אחרים כותבים? כן. זה קשור לזה שזה מפריע לך. עוד באיזה עמוד הם, מה אנשים חושבים, מה... אני שאלתי מה אכפת לך מה אנשים אחרים חושבים, כי אתה אומר, כי מעניין אותי לדעת מה המחשבות שלהם. לא אמרת בזה כלום. נו? אני מניח שאני חושב שאני אולי יפה.